חברות וחברים, תכירו את הבונדים. הבונדים הם הצ'ופצ'יקים הקטנים האלה שאנחנו שמים מתחת לכל הרהיטים שלנו. מה שאתם צריכים לעשות בסך הכל זה לנחש. כמה אני שם בתוך הכלי היפה הזה. ניחשתם נכון ויש לכם 10,000 ש"ח תווי קנייה אצלנו ברשת בשומרת הזרוע. אז מה אתם אומרים? כמה יש פה? נחשו, שתפו את הפוסט ואולי תזכו.